סליחה, סילבר עם הכדור. ברקוביץ' והכדור בפנים. זריקה ראשונה של ברקוביץ' מדויקת. ושוויון ארבע. רואסטי עשה עכשיו פעולה שבדרך כלל לא זוכה למחמאות כי לא שמים אליה לב, אבל זאת הייתה הגנה אמיתית. מוטי נכנס לתחום השלוש שניות והצליח לחטוף כדור לרול, השחקן הגבוה של האיטלקים, ומיד כדור כזה כמובן הופך להתקפה מתפרצת, וזה סלים שהם עבודה שחורה ויעילה של שחקן ששומר טוב. ברקוביץ' דייק בראשונה, יש לו בסך הכל שלוש נקודות עד עכשיו, והנה השנייה. חלפו שש דקות מפתיחת המשחק, אבל מתנועה הטוב. 19-12, האוסטי לברקוביץ', מסוך חטיפה של פנטין וברקוביץ' זורק. כן. לקי ברקוביץ', עם שבע נקודות. במברדה גם כן באותו סגנון. עכשיו ברקוביץ' ישלח קדימה יפה, לצעד וחצי, בפנים, סלטות של מיקי. הסל הזה מעלה את ברקוביץ' ל-37% הצלחה מן השדה, וברקוביץ' הוא דומני הקלה המצטיין של מכבי עד עכשיו. קבוצתיים למכבי תל אביב לעומת 50 של האיטלקים, שירדו קצת אגב, וכך מתאזנת גם התוצאה על 29-22. לא נורא, לא נורא, 7 נקודות. תאו ולנטי הוא כאמור אחד מן השלושה ששרדו בבולוניה מן הגמר של 81, יחד עם בילנטה ובון המיקרו. ברקוביץ' מדייק גם בשנייה. צריך לומר, אני כהנה, שבולוניה משחקת טוב גם בלי בון המיקרו. הגובה, אם לא תהיה התעוררות של ג'ונסון, יהיה לא טוב, אבל גם העובדה, לא הנקודות, אלא העובדה שהאיטלקים הם השליטים במשחק, היא צריכה להדאיג, ואולי ניסיון עכשיו של מכבי לשנות את הדברים עד המחצית יוכל להביא למפנה, אבל בכל מקרה זאת תהיה קבוצה איטלקית שלא תוותר, והיא נותנת את הטון עד כה. ברקוביץ' בונוס על הזריקה הזו, 36-31, 5 נקודות לאיטלקים, 3 דקות, 0-7. ברקוביץ' שבועה עם 15 נקודות. 6 מן הקו, 7 מן הקו ו-16. עוד הכדור. ליפין שמחליף את הרואסטי, פתח במחצית הזו, ברקוביץ' 3 נקודות. מעלה את מכבי ל-45. להזכירכם, אלה מכם שלא היו איתנו בסיומה של המחצית הראשונה, מכבי תל אביב הצליחה לצמק את התוצאה ולעלות ליתרון בשלהי המחצית, 42-41. אבל יש לה בעיית עבירות, יש לה גם בעיית וילאלטה. אולמונטי קלה רק 4 נקודות, גם בגלל שהוא פצוע קצת ולא שיחק דקות ארוכות. ברקוביץ' מדייק, 2 נקודות נוספות למיקי, יש לו בסך הכל עכשיו 20 נקודות. דקות ארוכות. הרואסטי חזר לשחק, ברקוביץ' זורק ופוגע. 51 למכבי תל אביב, מיקי ברקוביץ' עם 23 נקודות. 74-70, שתי נקודות עכשיו יעשו טוב. ברקוביץ' נכנס, וכן! 76-70, פסק זמן מבקש האיטלקי, פסק זמן הוא עוד לא יכול לקבל. 4:35 לסיום. רואסטי פנימה לג'ונסון, עולה לניתור. ומחטיא, הכדור של רול. כדור חוזר מספר 13 של רול, הכדור מקליף, ריקי ברקוביץ'. זה הולך, זה הולך, 80-72. וילאלטה ממשיך לצלוף, וילאלטה היה די שקט בדקות האחרונות. למזלה של מכבי תל אביב, יש לו רק 26 נקודות למכבי תל אביב. 82-74, 84-74, דקה וחצי לסיום. ברקוביץ' 29 נקודות. מוביל את מכבי תל אביב לניצחון גדול נוסף בשרשרת של הצלחות. וילאלטה מדייק, וילאלטה עכשיו עם 28, אבל זה לא כל כך חשוב. שאם לא תהיה הגנה אי אפשר יהיה לנצח, ובעצם המפנה גם במשחק הזה הגיע עוד הפעם כתוצאה מהגנה טובה, ואז יש גם סלים קלים בהתקפה וסלים מהירים, וזה מה שנותן למכבי את הכוח, בייחוד כאן ביד אליהו. ברקוביץ' עכשיו חגג את הנקודה ה-30 שלו במשחק. ברקוביץ' קלה בגמר ב-81-20 נגד בולוניה, הנה 31 עכשיו.
מיקי ברקוביץ' על הקו, יש עוד 20 שניות לסיום. וברקוביץ' ממשיך לצלוף, 32 נקודות למיקי ברקוביץ'. ואם אפשר לדבר על קאמבק, על חזרה, ברקוביץ' התחיל את החזרה שלו במשחק השני באנטוורפן, ועכשיו סובלת ממנו גרנרולו בולוניה. אין סל, זוהי עבירה. שלוש שניות. 14 שניות נותרו לאיטלקים. 88-76 התוצאה. וברקוביץ' חוטף את הכדור לעוד טיול אחד שמעלה אותו עכשיו ל-35. 90-76. זו התוצאה בסיום. ומכבי תל אביב מנצחת ניצחון גדול את גרנרולו בולוניה. והכל מוכן למשחק הבא. כאשר מכבי מוכיחה שוב שכאשר השחקנים שלה נותנים את הכל, הם רצים קדימה ומנצחים. רני כהנה. כן, ואני חושב שלא היה כאן אחד במשך כל המשחק שעד לדקות הסיום שהיה מוכן לאמר על התוצאה הזו. זה משהו יותר מפתיע ממפתיע, וזה היפה אולי במשחק הכדורסל. קבוצה איטלקית שנתנה את כל מה שיש לה במשך 35-36 דקות לפתע נעלמה מהמגרש, ואולי זאת הבעיה שלה השנה. קבוצה שבשנה שעברה הייתה אלופת איטליה, גם השנה אינה מצליחה במיוחד בליגה.